בעצם פספוס הפספוסים של כל הזמנים, עשרה קטעים, אתם הקהל בבית, פעולה נעתכם, ביחדו את הקטע האהוב עליכם, וזו הרצנות האחרונה שלכם בעצם להיכנס להגרלה בלחיצת כפתור אחת או בטלפון קצרצר, אולי תזכו במכונית הפס שתגיע אליכם הביתה במהלך הגמר בשידור חי. בואו נצא לדרך, עשרת הקטעים לשיפוטכם. מי חמוד? הקטע הראשון, טוקי, ילד שרב עם משחק מחשב. מספר שתיים, ענה קדמית, כלב שהולך על שתי רגליים קדמיות. בוקר, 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 בוקר. קטע מספר שלוש, ילדה שמרדימה את עצמה. שגרנו בקניה. ושרה נתניהו אוהבת מתנות. ויציק כמו זה היי, הרבה ציצי. אריה דרי, איך הוא זכאי. כל הכבוד. קטע מספר 5, קוף אחרי כלב. קטע מספר 6, לכל סיר יש מכסה, תינוק שמסובב מכסים, מסובב ומסובב ומסובב. קטע מספר 7, עכבר במכנסיים, מתיחה שנעשתה בחנות של ישראלים בניו יורק. קטע מספר 8, צוחה ובוכה, תינוק שבוכה וצוחק ובוכה וצוחק. זה ההבדל בין מחי לצחוק. עכשיו תבכה. כן, תבכה עכשיו, תבכה, כן. עכשיו נצחוק, נצחוק. רגע, רגע, עכשיו נצחוק, נצחוק. קטע מספר 9, אם שותים לא מוצאים. חתן ששתה הרבה יותר מדי, הגיע לשירותים, ואז הוא לא מצא את מה שהוא היה צריך למצוא. רביטאי, איך זה סרטן את זה? אני לא יודע למה. אני קרח, סערי בורון. הקטע העשירי והאחרון, חתול יוצא דופן, חתול שזה היה לפתוח את כל המנעולים ולצאת בעצמו מהבית. הנה, היא פתחה? הנה, היא יוצאת. אז אלה היו עשרת
הקטעים, וזה הזמן לספר לכם איך בוחרים. ניתן להצביע באמצעות השרתים הדיגיטליים. ושם יש לבחור מ-1 עד 10. וניתן גם בטלמסר, למספר 1-2-1-2-3-3-1-1-8-1. ויש גם מי שמעדיף ב-SMS. במספר 2-6-2-2, או בכניסה אלינו לאתר האינטרנט של רשת. תודה לאייל מאתר האינטרנט של רשת, וזה הזמן לספר לכם שגם למקום השני וגם למקום השלישי.